קבלו סוכריה לשבת לפרשת ויתחנן בנושא כשאת אומרת לו. ידוע שאין חבוש מתיר עצמו מבין האסורים. מי שאסיר בבית סוהר לא יכול לשחרר את עצמו משם. ובכל זאת אנחנו פוגשים בפרשת השבוע שלנו בפרשת ויתחנן את משה רבנו עומד ומתפלל וחוזר ומתפלל 515 תפילות בבקשה לבטל את גזרת הקדוש ברוך הוא ולתת לו להיכנס לארץ ישראל. וכך כתוב: אברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. ואיך אנחנו יודעים שהוא התפלל 515 תפילות בדיוק? כי כתוב: ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. וכתוב במדרש שהמילה ואתחנן ערכה בגימטריה תקטו תפקוף תתוו, שזה בגימטריה 515. ונשאל, ולמה רק 515? למה הוא לא המשיך להתפלל? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו להפסיק. וכך כתוב: רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אם זה היה תלוי בו, במשה, הוא היה ממשיך עד שהגזרה הייתה מתבטלת, עד שהקדוש ברוך הוא היה מתרצה ונותן לו את מבקשו. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו די. אבל רגע, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נותן עונש ואם מנדנדים לו מספיק הוא מבטל אותו? מה, הוא הורה לא יעיל שלא מסוגל להעמיד גבולות וגם לעמוד בהם? האם זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מסוג ההורים האלה שאם הילד מתחיל להילל באמצע הסופר כי הוא רוצה סוכריה ולא מוכן לקבל לו, אז ההורה מתקפל וקונה לו בסוף את הסוכריה פלוס מצופה כפיצוי על עוגמת הנפש שהוא גרם לו רק בשביל שהילד יפסיק לעשות לו בושות? אתמול סיפרה לי אמא אחת שהיא לא עומדת על כך שהילדים שלה יסדרו את החדרים שלהם, כי היא פוחדת שהם יפסיקו לאהוב אותה. כנות מדהימה ואומץ יוצא דופן באמת להודות ככה בפשטות הכי אמיתית בעולם. כן, אנחנו דור של הורים שפוחדים מהילדים שלהם. עובדה, אנחנו דור של הורים שפוחדים שהילדים שלנו יפסיקו לאהוב אותנו. פוחדים שהילדים שלנו לא יהיו חברים שלנו יותר, שינתקו אותנו מהחיים שלהם. פוחדים שלא יצטרכו אותנו בחיים שלהם. איזה פחד מצמית. והפחד כל כך מפחיד שמתחילים לפחד מהפחד עצמו, וככה נולדת חרדה. ככה זה כשמפחדים מהפחד. כשמפחדים מהפחד מתפתחת חרדה נוראית שמתגברת בסדרה הנדסית ככל שהמצב נשאר לא מטופל, ופתאום אנחנו בחרדה קלינית של ממש. חרדה קלינית זו חרדה כל כך חרדתית שהורים מגיעים למצב שבו הם עושים הכל כדי לא לפחד, כולל להזניח את התפקיד הכי חשוב שלהם בחיים, שזה לחנך את הילדים שלהם. כי בינינו, לחנך זה באמת לא תפקיד קל, במיוחד בגלל זה גם ממש לא תפקיד מתנחמד. בגלל זה זה לא תפקיד קל, כי זה לא תפקיד מתנחמד. כשההורה לא נותן לילד את מה שהילד רוצה, באותו רגע הילד מאוד לא מרוצה. וכשילדים לא מרוצים, הם דואגים שנדע את זה. כל ילד ברמת הגיל והפינוק שלו. יללות, בחיות, חמוצים, רוגזים, טריקת דלתות, צעקות, ריקיות ברגליים, כי יד הדמיון הטובה עליהם. ככה הרגלנו אותם. מאז שנולדו, בכל פעם שבכו, הרמנו אותם על הידיים. וטוב שכך, כי ככה צריך כשהם תינוקות. אבל באיזשהו שלב הם כבר לא היו זקוקים שנרים אותם על הידיים בכל פעם שהם בוכים או לא מרוצים. הם היו זקוקים לזה שנשים להם גבולות, ונאפשר להם מרחב גדילה חופשי ובטוח, בטוח מכיוון שהוא מגודר, הוא מוגדר במה מותר ומה אסור, מה בסדר ומה לא בסדר, מה נכון ומה לא נכון, מה כן ומה לא. והגדרות האלה, גם אם הם לא תמיד נעימים, הרי הם כל כך כל כך נחוצים, כי בלעדיהם לא נדע איפה צריך להיזהר. ילדים שהחיים שלהם מוגדרים ומגודרים על ידי ההורים שלהם, הם ילדים שגדלים בטוח במרחב שלהם. הם ילדים שגדלים עם ביטחון עצמי, עם חוסן וחוזק נפשי. נתנו לכך הרבה דוגמאות בעבר בשיעורים שלנו, למשל, לדוגמה, שדיברנו על מבחן המרשמלו של פרופסור וולטר מיטשל, שהמסקנה שלו הייתה שהילדים שמסוגלים לדחות סיפוק כשהם קטנים, מגיעים להישגים משמעותיים הרבה יותר מאלה שלא מסוגלים לדחות סיפוק, מכל הבחינות, חברתית, אקדמית, תעסוקתית, אישית. לשים גבולות לילדים זו לא מילה גסה. זה אולי לא נעים לעשות בתור הורה, אבל זה נחוץ לילדים. זה טוב להם, גם אם כרגע בשנייה הזו זה לא מרגיש להם ככה.
היום כבר ידוע שרפואה מונעת היא הרפואה הטובה ביותר. העשייה היומיומית הזאת של כל מיני דברים לא הכי נעימים וכיפים בעולם, שאם עושים אותם, מגבירים משמעותית את הסיכויים להיות בריאים, הרבה יותר מאלה שלא עושים אותם. למשל, כמו לצחצח שיניים, פעילות גופנית, מתיחות, גמישות, אוכל בריא, במידה וכיוצא בזה. אבל אנחנו לא רק גוף, אנחנו גם נפש ונשמה, ואנחנו אמורים ליישם רפואה מונעת לא רק על הגוף, אלא גם על הנפש ועל הנשמה. ואת זה צריך ללמד את הילדים שלנו כבר מגיל צעיר. לזה קוראים לחנך. זה מה שהורים אמורים לעשות. הנפש זו החסינות הנפשית של הילדים שלנו, תכונות האופי שלהם, המידות שלהם. כאן באים הגבולות שמגדירים ומגדירים להם עולם בטוח לגלות בו, לגדול בו ולגלות את עצמם. ולהפוך להיות אנשים שטוב להם. כי אנשים שטוב להם הם טובים לאחרים וטובים לעולם בתמורה. והנשמה זו הרוחניות, זו התורה, אלה התפילות. אם זאת לא הייתה סוכריה לשבת, אלא שיעור שלהם, בוודאי היינו מרחיבות עוד בנושא. אבל זו סוכריה לשבת והיריעה קצרה, ובהזדמנות זו אני גם רוצה להגיד שמי שרוצה לדעת את כל המקורות, זה כתוב בדפים שאפשר לראות אותם בבלוג שלי, בבלוג של סמדר. אז יש שם את כל המקורות ואת כל הדפים ואת כל הרפרנסס ללכת ולהסתכל מאיפה אני מבססת את מה שאני מדברת עליו. גם, אז אנחנו נמשיך. אז למה הקדוש ברוך הוא אמר למשה, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה? למה הוא אמר לו די? למה הוא עצר אותו אחרי 515 תפילות? כי יש כאן עניין של מכסת תפילות. כתוב אין מזל לישראל, ורשי מפרש לנו אין מזל לישראל, דעל ידי תפילה וזכות משתנה מזלו לטובה. זה אומר שעם ישראל הם מעל הטבע, והמזל שהוא חלק מהטבע לא שולט בהם כמו שהוא שולט בעמים אחרים. כי לנו יש את התורה שמספרת איך יכול יהודי לשנות את מזלו, למשל על ידי תפילה. הקדוש ברוך הוא עצר אותו, כי משה רבנו עליו השלום היה מתפלל עוד תפילה אחת, גורלו היה משתנה. והגזרה שהוטלה עליו שלא להיכנס לארץ ישראל הייתה מתבטלת. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו משה להפסיק, מכיוון שהוא לא מתכוון לוותר לו. לא בגלל שהוא בהשאלה הורה רע חס וחלילה, אלא בגלל שהוא הורה טוב, כי הוא ההורה הכי טוב, הוא יודע מה התוכנית הגדולה, הוא יודע מה נכון ומה לא נכון עבור הילדים שלו, וגם אם הילד שלו מאוד מאוד רוצה ומנדנד לו נון סטופ, הוא לא נשבר והוא לא מתרצה, הוא לא עושה מה שנוח, אלא הוא עושה מה שצריך. הוא לא מתנחמד ונותן לו, לילד, משהו שלדעתו, לדעת ההורה, הוא לא נכון עבור הילד. הוא נשאר הורה יציב. והורה יציב זה הורה שאפשר להישען עליו, וזו הרגשה הכי בטוחה בעולם שיש. לדעת שיש לך על מי להישען שלא יקרוס לך באמצע. הקדוש ברוך הוא אומר באהבה למשה, עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה וראה ועיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. אני לא נותן לך את מה שאתה רוצה, אני נותן לך את מה שנכון בשבילך. ביקשת, אברה נא ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. אז אני נותן לך ואראה את הארץ. אני לא נותן לך להיכנס אליה, כי זה לא הדבר הנכון בשבילך. אבל אני אוהב אותך ואני נותן לך לראות אותה. שא עיניך וראה ועיניך. הקדוש ברוך הוא מנחם את משה באהבה רבה, נמצא איתו בקושי שלו. הוא לא מעניש, הוא פשוט עושה באהבה רבה את מה שצריך. כי אצל הקדוש ברוך הוא, לא, זה לא. זה לא מסע ומתן. ולכן כהורים חשוב שלא לעשות פיחות בלא. לומר לא, רק שבאמת בטוחים שהלא נחוץ עבור הילד. והכי חשוב, לא לומר לא, רק כדי להישבר בסוף הבחיות והיללות והנדנודים. כי בכך כל מה שהם מלמדים את הילדים זה שאם הם ילחצו מספיק חזק, הם יקבלו את מה שהם רוצים. כל מה שמלמדים ככה את הילדים זה שיש להם הורים חלשים שאי אפשר להישען עליהם. וכשההורים חלשים, אז ילדים גדלים, חוששים, מפחדים וחרדים מאוד מאוד. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, אומר הנביא ישעיהו בהפטרה שלנו. נחמו, נחמו, כי אם אתם כאן מקשיבים, זה סימן שאתם הורים טובים שרוצים ללמוד ולהשתפר. כי כל עוד הנר דולק אפשר לתקן, ועם תפילה אפשר להגיע הכי רחוק. זה לא אני אמרתי, זו הרבנית עם אמא מזרחי המדהימה אמרה, ואני מצטטת, הקילומטראז' הגדול ביותר שאת מסוגלת לגמור הוא בתפילה.
רק בתפילה אין מקום שהוא רחוק מדי. פשוט מדהים, אמירה מדהימה. הלימוד הזה של היום מוקדש לשלושת הילדים שלנו. שניים מהם נולדו ועלו לתורה בבר המצווה שלהם בפרשת ואתחנן. והלוואי, הלוואי שהשם היה מזכה אותי להכיר את התורה כשהם עוד היו קטנים, כי אז היו נחסכים מהם ומאיתנו הרבה הרבה עוגמות נפש. ומחשבה שנייה, עדיף שכך, כי לולא חיפשתי דרך להורות טובה יותר, לא הייתי מגיעה בסופו של דבר למכון אדלר, ולא הייתי מסיימת את המסלול הארבע שנתי להנחיית קבוצות, ולא הייתי זוכה גם להיות הורה טוב יותר, וגם לעזור להרבה הרבה משפחות, הורים וילדים אחרים, וגם להקים את הפרויקט הזה, יהדות והורות. אז תודה להשם, תודה מקרב לב על הכל. דבר התורה הזה מוקדש לרפואה שלמה בגוף ובנפש של שלומית בת רחל ושל אמיליה בת אסתר, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, שיזכו לזרע בר קמה בתוך כל המצפים וכל חולי עם ישראל. אני מאחלת לכולנו ט"ו באב שמח ומלא אהבה ושבת שלום ומבורך. שלכם, נדב.